ריקוד שורות, ריקוד חדש, שם הריקוד, ריקוד הקזחסטני. בית אחד, שלושה חלקים, כל חלק חוזר על עצמו פעמיים. רגל ימין עם הפנים לכיוון שמאל, ורגל ימין כפיפה לפנים ולאחור ארבע פעמים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. סיכול חילוף ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, עם מידור קטן. אותו דבר לפה, חוזר שני, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, סיכול חילוף ארבע, שלוש, ארבע, וארמה כזאת עם הרגל. ביחד זה אחד ושתיים ושלוש וארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחד ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, רגל באוויר, ממשיכים ארבע צעדי ריצה לפנים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ניטור, סגור ניטור. ביחד זה יוצא ככה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, פתח, סגור פתח. ניטור, סיכול, ניטור, סיכול. ימין לאחור ארבע, שתיים, שלוש, ארבע, חוזר שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 ו-2, יאחורה, לאחור. זה החלק השני והשלישי והאחרון, רגל ימין, רגל ימין לכיוון שמאל, וסיכולים עם קפיצות. 1, 2, 3, 4, שמאל ושמאל, ימין, ימין. לא דבר משמאל. 1, 2, 3, ארבע, ימין, ימין, זה כל הריקוד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחד, שבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ארבע, לאחור, שתיים, שלוש, עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, לאחור, 4, חלק אחרון, רגל ימין לשמאל, 4, 1, 2, 3, 4, שמאל ושמאל, ימין, ימין, שמאל, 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 ימין, ימין, שמאל ושמאל, וזה כל הריקוד.